אצל הווטרינר. אחר כך נעשה, נוריד את הכל, נוריד את הכל אם נחליט, אם נחליט לשנות את השם. ניקיטה, שם זמני. כן, טובה. חמודה, נכון? יפהפיה. נכון. יפהפיה, חמודה, אני ארשום אותו מספר שבב שלה. זה היה עוד נופלת. שלג גם היה כזה? שלג היה לבן, הוא גם היה משהו אסקי מלמות מעורף כזה. בסדר, היא צריכה לקבל, היא קיבלה כבר משושה.